שלום, שמי עופר וייסקלס ואני הבעלים של תמונת עם מערכות מידע. היום אני רוצה לדבר איתכם על המבטא שיש לנו לגבי אתרי וויקס. כמובן כולכם שמעתם על וויקס, שהיא פלטפורמה נהדרת לבניית אתרי אינטרנט, והמיוחד בה שבעצם אתה לא צריך להיות מתכנת על מנת לבנות את האתר ולתחזק אותו, אלא יכול להיות אדם מהיישוב, מה שנקרא. חברתנו מתעסקת באתרי וויקס, אחד מהפלטפורמות שאנחנו עובדים עליה בארץ ובעולם, ומאחר וזיהינו שיש הרבה מאוד אנשים שהיו רוצים לבנות את האתר שלהם בוויקס אבל אין להם את הידע והיכולת להתחיל, אז יש לנו מבצע שבעצם ב-600 שקלים אנחנו שעתיים של הדרכה בסיסית על המוצר באמצעות הסקייפ, ומלמדים אתכם בעצם את היסודות לאחר רישום, בחירת תבנית והעריכה ראשונית של האתר. המחיר הוא באמת לא יקר וכל אדם מהיישוב יכול להתחיל ללמוד כיצד לבנות אתרים וכיצד לנהל בעצם את האתר בעצמו. הפרטי יצירת קשר זה 054-995-0804, ואני לרשותכם, תודה רבה.